50 שנים להולדתו של ניר פורז. שישי לנפש, שבוע 224 לאנשים יקרים לי, מוזמנים לתת לייק ולשתף. הכרתי את ניר באוקטובר 1988, בתחילה כחניך בולט במחזור השלישי שלי, ותוך זמן קצר לקשר מיוחד שהתפתח לחברות נפש בת 6 שנים. ניר נפל כמפקד צוות בסיירת מטכ"ל בניסיון החילוץ של נחשון וקסמן, זיכרונו לברכה, ב-14/10/94. מאז אני פועל לצד המשפחה וחברים נפלאים להנציח את זכרו של האיש הנדיר הזה. בין השאר, בדף פייסבוק לזכרו. אני מזמין אתכם אליו לתת לייק, לשתף בכדי שעוד יכירו ויוקירו, שם הדף In Memory of ניר פורז. כאמור, היום חל יום הולדתו של ניר. לכבוד יום ההולדת, ביקשתי מאנשים קרובים אל ניר שיכתבו עליו אליו. אז תודה לארז, לפרי, לאופיר ולאיתי שכתבו בצורה מאוד מרגשת ומיוחדת. הסיפור ראשון של ארז. ארז היה לוחם בסיירת מטכ"ל, חבר לצוות של ניר. הוא אומר, פגשתי את ניר לראשונה ביום הסיירות, אז עוד קראו לזה גיבושון. היינו באותה קבוצה, שנינו עם מוטיבציה בשמיים ונכונות לעשות הכל על מנת להתקבל ליחידה. ניר היה נהדר והגדיר את הסטנדרטים שבהם צריך לעבוד בשביל להתקבל. נפגשנו שוב בגיבוש. לא היינו באותה קבוצה, אבל נפגשנו מפעם לפעם בהפסקות. ניר הביא לגיבוש שקית ענקית עם סוכריות טופי, וחלק לכל מי שרצה. הייתי בא לתדלק אצלו. שנינו עברנו והתקבלנו ליחידה. היינו באותו צוות, צוות דרור. הדבר הבולט ביותר אצל ניר היה קצב. קצב ההליכה, אני גבוה ממנו בשני ראשים, ולא מצליח להדביק אותו בהליכה. קצב האש, כשירה בבודדת, היה מוציא צרור של כמה בודדים, כדורים. הקצב בו למד ושינן צירי ניווט. ביום אחד למד וזכר לפרטי פרטים את ציר מסכם המסלול 120 קילומטר. ניר חי בקצב גבוה. שמעתי זאת גם מחברי ילדותו וממשפחתו. כך גם נהרג בהסתערות קדימה. אני חושב לעתים איפה היה ניר היום. אם היה חי, ודאי על איזו פסגה חברתית, חינוכית, ביטחונית או עסקית. ואני מקווה שהיה מוצא את השקט לעצור קצת, להיות רגע בשקט ובשלווה, לדעת שכאן ועכשיו זה נהדר, בדיוק כמו שהוא. אני מתגעגע אליו מאוד, ארז מלצר. סיפור שני של איתי פרי, לוחם בסיירת מטכ"ל, חייל בצוות של ניר. ניר בן 50, 27 שנים חלפו ונשארת גדול ממני בשנתיים. ניר, במובנים רבים, המשכת ללוות את חיי ברגעי עצב ושמחה. מתייעץ איתך בצמתי החלטה. נשארת נוכח בחיי ובחיי כל מי שהכיר אותך בחייך הקצרים. אך לא רק. ניר, הילדים שלי מכירים אותך. יודעים שהיית גיבור, מפקד ואדם טוב. לא רחבתי, הם עדיין קטנים. כשיגדלו, אקח אותם למפגש השנתי אצל יובל. חשוב לי שיכירו אותך עוד. ניר, אם הייתי מספר לך שהפכת לסמל לגבורה, נחישות ונתינה, בטח היית מבטל אותי במבוכה ואומר שעשית את המוטל עליך. ניר, רבבות בני נוער ומבוגרים זכו להכיר אותך ולשאוב השראה מדמותך. אני יודע, אני בכך נחמה, אבל בכל זאת חשוב לי שתדע. שתדע שלמרות שבאת לביקור קצר, השארת חותם גדול ומשמעותי בעולם הזה. ניר, מה נאחל לשנה הבאה? רק שנמשיך לזכור ולספר את סיפורך, שנזכור את הדברים החשובים ושנוקיר את הטוב. אוהב אותך, ניר. תודה, איתי פרי. סיפור השלישי של אופיר, סגן אלוף אופיר לשעבר סמגד ביחידה 669. ניר, אני כותב לך בפעם הראשונה מילים ולא רק של מחשבות. מחשבות רבות כתבתי לך עד היום. אז ככה, השבוע התחלתי יחד עם אחיותיך המופלאות, תמר ועמית וחברך היקר רון, להיערך ליום הולדתך ה-50. חברים, משפחה וחבר'ה מהיחידה מתאספים בקרחת יער קטנה, שרים, מספרים, נהנים מהביחד וחוגגים לך. אך בלעדיך. הרעיון עלה כשהבנו שלרוץ במרוץ דואטלון מפרך שנערך לזכרך, זה כבד, זה כבר יותר קשה לנו, הצעירים והמתבגרים. והחלטנו לעשות משהו אחר, שאולי יעביר מעט ממך. ישראליות, ערכים, ציונות, חברתיות ושמחה גדולה של חיים. ערב שירה עברית. התחלתי לכתוב וקשה לי, כאילו זה היה אתמול. הדמעות מציפות את עיניי ויש גם אחת תורנית בפינת כל העין. והגוף אחי, הגוף כאילו מתכווץ פנימה מגעגועים. מוצא במכתב זה הזדמנות ראשונה לספר לך את מה שאירע אז באותו לילה מטורף, ביום שישי 14 לאוקטובר 1994. אתה כמפקד בכוח הפריצה לבית בו הוחזק נחשון וקסמן, ואני בצוות הכוננות לחילוץ מוסק ביחידה. מצחיק כי לא באמת תיאמנו דבר.
כנראה שתאום אמיתי לא נדרק שהחברות כה אמיצה. זוכר איך כשהיינו אז קצינים נמרצים, דבקים במשימתם, מאמינים בכל ליבנו במהות, אשר ברוב ימות השבוע מתקשרים בהודעות דרך חדרי מבצעים ומתכננים אפטר מזדמן, שאף פעם לא באמת קרה. מתכננים סופי שבוע, חבר'ה, מסיבות, מתקות על החוף, שניצלים של אמא ושיחות ברומו של עולם בדירת שותפים. ואתה, בגורל משותף, מבצעי וערכי, משימת חילוץ של חייל חטוף. צריכת הסירנה ביחידה, פקודות אחרונות לצוות, הציוד מועמס על המסוק ואני בדרך לביר נבלה, הכפר בורזק נחשון וקסמן. סובב את הבית מן האוויר ולא יודע עדיין כי אתה מונח שם, שלב וממתין. נוחתים בבסיס והמחשבה זוחלת, מטפסת, תוחזת, נועצת שיניים והכל זורם אל תוך הנימים והעורקים. מבין, לא מאמין, נגמר. אחי היקר, רואה אותך מבלי שאתה כאן, שומע אותך מבלי שאתה אומר דבר, מתייעץ עמך בכל דרך. חושב עליך מתוך מעשיי, ואוהב אותך מתוך הגעגוע. אני עדיין מחובר לכל מה שהיינו אז ועוד יותר היום. מנסה בכל יום להעביר את כל מה שלמדתי ממך ואת מה שלימדתי את עצמי דרכך. לתת בלי לרצות לקחת ולא מתוך הרגל, כמו שמש שזורחת, כמו צל אשר נופל. נתן זך. סיפור רביעי של איתי. איתי ג' לוחם בסיירת מטכ"ל, חייל בצוות של ניר וסגנו של ניר בפעולה. ניר, היום יום הולדת 50. האמת היא שלא חגגנו ימי הולדת בצוות, נתנו להם לחלוף, כמו השנים שחולפות. לפני כשבוע הייתי בבית בביר נבלה, הכפר שבה בוצע ניסיון החילוץ של נחשון וקסמן. סיפרתי את סיפור חייך לקבוצת חיילים וקצינים, שחלקם הם היום בגיל 23. מספר להם, רואה אותך, נזכר בכל הסימונים שלנו בבית, במבטים קצרים שאומרים הכל, קשר מיוחד של שתיקה, אין צורך במילים. קשר שנבנה לאורך תקופה מאוד אינטנסיבית ביחד. 27 שנים וזה כאילו היה אתמול. אולי רצף המורקים לאורך כל השנים גורם לזיכרון להישאר טרי ולא להישכח. ואולי הרצון לנסות ולשנות את פני ההיסטוריה ואת פני האירוע למרבה הצער, ניסיון המועד לכישלון. היינו ילדים, ניר. היינו ממש ילדים. אז נכנסנו מלאי אדר פנימה, ביטחון בשמיים, מלווים בתחושת צדק, עשיית טוב. השתבש לנו, ומאז אתה נמצא רק בזיכרון. אתה נמצא שם ביחד עם אמך, מתי, אשר הייתה לנו כאם. כי אישה הצילה נמצא שם ואיתנו בכל אירוע, בכל מפגש. טרגי, עצוב, הנחמה המועטה היא שישנם מעט מאוד אנשים באומה שלנו שבמודע או שלא במודע תרמו תרומה משמעותית לאחדותנו כתרומתך שלך. מותך ציווה לנו את הביחד, את האיחוי, את הערבות ההדדית, דורות של נערים וחיילים גדלו וגדלים על מורשתך זו. ניר, זוכרים ומזכירים, מתגעגעים, אוהבים. איתי. מוזמנים לשתף, חג שבועות שמח, שבת שלום, יובל אלם. כל התיאורים הקודמים, תמונות והקלטות הקוליות, בקישור שמצורף, עורך הטור, אופיר ברף, עוזר טכני, עמית אייזנגר. כל טוב, ושנדע ימים טובים.